כשהוא אומר לך קציר, אתה מתעורר, אתה אומר, מי זו קציר? יש לך מילה חדשה בחבורה? קציר, זה יישוב. מה פתאום? אני לא אסכים משום להצטרף לחבורה? מה זה? איפה עדי? לא, שואל, תשמע לי. הגיע הזמן לדגל לעשות, לקרוא איזה פארק השמנו. עכשיו המנוף הזה. כן, כן, כן. הלכתי עם הנכד היום לטיול. והיינו בפארק המים, בפארק הירקון, פארק לאומי, בלונה פארק. אז הגיע הזמן שיקרו גם פארק השמנו. כן, אבל... איזה שם היה הפעם? פרקינסון! בוא אתה תנסה איתו.